עומר שם טוב עשה היום את הדבר הנורא ביותר שיכול לעשות אדם בישראל. גם אם אתה שורד שבי שעבר את התופת הקשה הזו, והשתחרר כעבור 505 ימים מידיו של ארגון הטרור חמאס, עומר שם טוב הצטלם עם רעיית ראש הממשלה, שרה נתניהו. כן, ההרס, השנאה והטירוף לא איחרו לבוא היום. מה חשב לעצמו עומר שם טוב כשהוא מצטלם עם אשת מפקיר החטופים? ראית חברים שנשארו מאחור, הכרת חברים שנרצחו במנהרה, נחטפת ממסיבה שרוקדיה הופקרו על ידי בעלה. גם אם היא ביקשה תמונה, היית צריך לענות, נצטלם כשכולם יחזרו. זה מזכיר את החיוכים שלו על בימת החמאס. יימח שמו, בוגד מסריח, ממומן על ידי קטר, חבל שלא נשארת במנהרות, משרת את הדיקטטור. יביא עלינו את חורבן המדינה וסוף הציונות, בושה. טמבל עלוב. זה כמו שהוא נתן נשיקה לחמאסניק שהחזיק אותו, אל תשפטו. זה בגלל האמא החולרה, מאז שהוא חזר מישהו שמע אותה מוציאה את המילה חטוף מהפה, תינופת ביביסטית. איזה בושה, אחרי ששוחרר לא נראה שמציק לו או כואב לו על 59 שעדיין במנהרות החמאס, שהוא חוגג עם מי שרוצים חטופים בשקים שחורים. תתבייש חבר. כבר ביום שהוא חזר הם הודו למנהיג העליון. מילא היו מצטלמים המפלצת שכולם כבר פה, עכשיו זה אצבע בעין במשפחות החטופים. עומר שם טוב זכאי רק לטוב בחייו. הוא לא חייב לכם כלום. כלום הוא לא חייב לכם. ואתם צייצני השמאל, השיח הציבורי יהיה הרבה יותר נקי אם תשאירו את הטרלול שלכם לעצמכם. אתם כבר לא מחאה, אתם משטרת מחשבות. עוד לא מאוחר לומר סליחה עומר.